היי, אני ניב, אני מזמין אתכם להשתלמות מקצועית בהכשרת אובייקטים לכלבי עבודה, קורס שמיועד למאלפי כלבים. אחרי שנים ארוכות של עבודה עם רונן גזית, הצלחתי לשכנע אותו להצטרף אליי, ויחד אנחנו מעבירים את הקורס המקצועי. שלום, אני רונן גזית, אני מתמחה בהכשרה של אנשי מקצוע על מנת להיות אובייקטים. אני מזמין אתכם להצטרף לקורס מעניין ומרתק שיכול לעזור לכם בתחום העיסוק שלכם כמאלפי כלבים ולהוסיף לכם נישה ייחודית. היתרון הגדול בהשתלמות שהיא מתאימה למאלפי כלבים ועוזרת לפתוח את הראש לא רק בתחום ההגנה, אלא עוזרת לנו גם בתחום כלבי הבית, להבין קצת יותר על היצרים של הכלב, מה מניע את הכלב, איך לפתור ולגשת אליו גם בבעיות התנהגות ובעיות אחרות שלא קשורות באופן ישיר. שלום, אני יוסף טוויטו, ושמעתי שרונן וניב פותחים קורס, אז לקחתי את זה כהזדמנות מצוינת ללמוד עוד משהו חדש, ובאמת הקורס הזה נתן לי המון טכניקות שלא הכרתי מספיק טוב בעבר, המון התנסות עם כל מיני כלבים, והיה ממש שווה. הקורס הזה הסביר לי לאן אפשר להגיע עם הכלב, להיות הרבה יותר מקצוען. חשבתי שהכלב שלי כבר יודע את העבודה, אבל כשהצטרפתי לקורס הבנתי כמה אפשר עוד להתקדם. היי, אני אילנה, מסתבר שאני האישה היחידה בקורס. נורא נהניתי לגלות שזה לא באמת כזה נורא ומפחיד לקבל כלבים שהם גדולים ממני בהמון מידות, וכל החששות שלי התפוגגו והיה לי נורא כיף, ושמחתי שזכיתי להיות בקורס הזה. הגעתי לקורס הזה עם הכלבה האישית שלי, אלה. זה המון תרם לי והמון תרם לכלבה בעבודה איתי בספורט. היי, אני צח. הקורס נורא עזר לי בבנייה האישית שלי ושל הכלב. עשה לי סדר, איך בונים כלב עבודה. שלום, קוראים לי רומן, עברתי מספר קורסים בתחום הכלבנות. אחד הקורסים המרתקים שעברתי זה באמת קורס בכלבי ההגנה. מביא לי הרבה אופקים, פותח לי הרבה דלתות לזהות בעיות התנהגות של תוקפנות. אני חושב שזה הקורס שמסביר בצורה מעשית מה זה רגשות של כלב, איך באמת ניתן להעביר כלב רגשות ולנתב רגשות. אין ספק שזה מתאים לכל מאלף כלבים, בעיקר למי שעוסק בכלבי בית, כי מה שאנחנו רואים בקורס אנחנו נראה גם בבתים. פה זה באמת משהו מאוד מסודר, מאוד מובנה, שעושה בעיקר סדר בראש בין ההבחנה בין יצר ציד ליצר הגנה, השילובים ביניהם. כולם מזמנים, נשמח לראות אתכם לקורס כיפי, מענה ומעניין. כל שאלה מוזמנים לפנות אליי באופן ישיר.